פרשת השבוע, פרשת ניצבים, כתוב משה רבנו אומר לעם ישראל, פן יש בכם איש או אישה או משפחה או שבט אשר לבבו פונה מאים השם אלוקנו ללכת לעבוד את אלוהי הגויים ההם. כתוב בפסוק אומר משה רבנו, והיה בשומעו את דברי העלה הזאת. מה זה דברי העלה הזאת? שומע את כל הקללות, כל התוכחות שכתובים בפרשת כי תבוא, 98 קללות, סך קללות, והתברך בלבבו לאמור, שלום יהיה לי, כי בשרירות ליבי אלך, למען שפות ערבה את הצמע. מה כתוב? לא יובה השם סלוח לו, כי אז יעשן אף השם וקנאתו, באיש ההוא ורבצה בו כל העלה הכתובה בספר התורה. מה זאת אומרת? איך בן אדם מסוגל והתברך בלבבו, שומע את כל הצח קללות, 98 קללות הוא שומע, ואומר, שלום יהיה לי, אני מסודר, כי בשרירות ליבי אלך, אני יכול לעשות מה שאני מבין, מה שאני רוצה. אתה מבין את זה, משה? ייתכן דבר כזה? זה מפחיד. אדם שומע 98 קללות ואומר, אני מסודר, אין לי מה לדאוג, הכל יהיה בסדר. איך בן אדם מסוגל להגיע לדבר כזה? אז נאמרו בזה כמה תשובות. פעם דיברנו את מה שכתוב, הגמרא אומרת שבעצם השטן, היצר הרע, שמחטיא את האדם, אם הוא רואה שהאדם שומע לו, מפתה אותו והוא שומע. אז אומר השטן, אני עכשיו לא ילך ויקטרג עליו בשמיים. יגיד לבורא עולם, תשמע, תטפל בבן אדם הזה. הרי כתוב, הוא השטן, הוא מלאך המוות, הוא הולך ומקטרג. הוא לא הולך ומקטרג, למה? יש לו חשבון פשוט. הוא אומר, אם אני אקטרג עליו, הקדוש ברוך הוא יעניש אותו. אם הקדוש ברוך הוא יעניש אותו, הוא יתעורר לחזור בתשובה. אם הוא יתעורר לחזור בתשובה, הוא לא ימשיך הלאה במסלול שאני רוצה להתוות לו. אני רוצה שימשיך לשמוע לי. אז מה הוא עושה? יושב בשקט. יושב בשקט על מנת שהבן אדם הזה ימשיך הלאה לשמוע בקולו של השטן, בקולו של היצר הרע. אבל הקדוש ברוך הוא לא מוכן שיהיה דבר כזה. מגיעה מידת הרחמים לפני הקדוש ברוך הוא, ואומרת לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, פלוני עשה עבירה, תעניש אותו. מידת הרחמים, תמיד מה התפקיד שלה? לעורר רחמים על האדם. פה מתהפכת מידת הרחמים. מה היא עושה? מתנהגת במידת הדין, מבקשת מהקדוש ברוך הוא להעניש בן אדם. אבל מה האמת? שזה גם רחמים. למה זה גם רחמים? כי באותו רגע שהקדוש ברוך הוא יעניש את אותו אדם, הוא יתעורר לחזור בתשובה. אם הוא יתעורר לחזור בתשובה, גמרנו, יותר הוא לא ישמע לקולו של היצר הרע. יפה מאוד. אז אומר אותו האדם, והתברך בלבבו לאמור, שלום יהיה לי, כי בשרירות ליבי אלך. הוא אומר, אני יכול לעשות הרבה עבירות. למה אני יכול לעשות הרבה עבירות? כי אני יודע שהיצר הרע, השטן, לא יקטרג עליי שום דבר. יישב בשקט. הוא לא יעשה לי כלום. למה הוא לא יעשה לי כלום? כי הוא רוצה שאני אמשיך הלאה לשמוע לו. מה כתוב בפסוק? כתוב בפסוק, לא יובה השם סלוח לו, כי אז יעשן אף השם וקנאתו באיש ההוא. מה זה השם? השם זו מידת הרחמים. מגיעה מידת הרחמים וטובעת מהקדוש ברוך הוא שיעניש את אותו אדם, שהקדוש ברוך הוא לא ישתוק לו. למה? אדרבה, כדי שאותו אדם יחזור בתשובה. זה ביור אחד שמסבירים איך אותו אדם יכול להרשות לעצמו, כי בשרירות ליבי אלך. דבר נוסף מסבירים, כתוב הגמרא אומרת מסכת סנהדרין. הגמרא אומרת מסכת סנהדרין, כאשר מביאים אדם לבית דין ומעידים עליו שהוא עשה מעשה שמגיע לו עונש מוות. למשל, אדם רצח, אדם חילל שבת. מגיעים עדים ומעידים עליו שהוא רצח, שהוא חילל שבת, עשה מעשה שמגיע לו עונש מוות. בדין שומעים את הצדדים, שומעים את העדים, מעלים מסע ומתן לכאן ולכאן, להעניש אותו, לא להעניש אותו. אז מה אנחנו יודעים מה הכלל? אחרי רבים להטות. מה זה אחרי רבים להטות? הולכים לפי הרוב. רוב דיינים אומרים להעניש, מענישים. רוב דיינים אומרים לא להעניש, לא מענישים. מה קורה אם כולם אמרו צריך להעניש? ולא יוצא מן הכלל. מה עושים? אז ברור שמענישים, לא? אם כולם אמרו שכן, אז ברור שמענישים. אם הרוב אומרים לך, אתה מעניש, אז ודאי שאם כולם יגידו, ודאי תעניש. אבל זה לא כך. כשיש רוב שאומרים שהוא חייב, מענישים. כשכולם אומרים שהוא חייב, לא מענישים. לא ייתכן
מציאות כזו שאף אחד לא מוצא לו איזה לימוד זכות. אז מה הדין? פותרים אותו, משחררים אותו לשלום. לא עושים לו כלום. זכה, כך כתוב, מראה, מסכת סנהדרין. אם ככה, זה מה שאומר אותו היהודי הזה. למה נוגד? זה התורה אומרת. התורה אומרת רק כשיש לך רוב מול מיעוט, תלך לפי הרוב. אבל כשיש לך קול שכולם בלא יוצא מן הכלל, דעתם לרעתו של אותו המחויב הזה, אי אפשר להעניש אותו. אז זה מה שכתוב. אם צריך שיהיה איזה מישהו אחד שיוכל ללמד עליו זכות. אין דבר כזה שאי אפשר ללמד זכות על בן אדם. אז ממילא יוצא שאותו אדם הזה מה ואומר, והתברך בלבבו למור שלום יהיה לי, כי בשרירות ליבי אלך, אני יכול לעשות מה שאני רוצה. למה אני יכול לעשות מה שאני רוצה? מה תגיד? אני אבוא לבית דין, בית דין יגידו, מה זה הבן אדם הזה? כולם פה אחד, עבריין, חייבים להעניש אותו. הוא אומר, לא, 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 אין לי מה לפחד. למה? כי כתוב שאם כולם אומרים, הם מוצאים אותו זכאי. מה? או, מה כתוב בפסוק? לא יובה השם סלוח לו, הקדוש ברוך הוא לא יוותר לו, כי אז יאשה ענף השם וקינתו באיש ההוא, ורבצה בו כל העלה הכתובה בספר הזה, והבדילו השם לרעה מכל שבטי ישראל. מה זאת אומרת והבדילו השם לרעה מכל שבטי ישראל? כי ההלכה הזו שנאמרה, שכאשר כולם מחייבים, אז פותרים אותו, זה הלכה שנאמרה רק אצל בן ישראל, לא אצל בן נוח. בן נוח, גם אם כולם יחייבו אותו, הוא יקבל את העונש. אז אומר הקדוש ברוך הוא, אתה חושב להתחכם? והבדילו השם לרעה מכל שבטי ישראל. אומר הקדוש ברוך הוא, אני יוציא אותך מכלל ישראל, והבדילו יהיה הבדל בינך לבין שאר עם ישראל. ואז אם אילה, איזה עונש תקבל? כמו שבן נוח מקבל. בן נוח מקבל עונש כאשר הוא עושה דבר וכולם מחייבים אותו. אז גם אתה תהיה עם אותו הענישה, עם אותו הדבר. זה ביור נוסף שמסבירים. דבר נוסף מסבירים, שיש אדם שאומר, כתוב, צדקה תציל ממוות. אם אומר צדקה תציל ממוות, על אחת כמה וכמה שהיא תציל אותי במשך שנות חיי, שלא יקרה לי שום דבר, שום נזק. אז הוא אומר, מה אכפת לי? אני אעשה מה שאני רוצה. העיקר שיש לי לב טוב. אני מרחם על עניים, מרחם על אנשים מסכנים, דואג להם, מביא להם, נותן להם. אם ככה, שלום יהיה לי. והתברך בלבבו למור שלום יהיה לי. למה? למען שפות ערבה את הצמאה. אני דואג שיהיה אנשים שלא יהיו צמאים, אני דואג שאנשים לא יהיו רעבים, דואג להם, מסדר להם. אומר הקדוש ברוך הוא לא. זה לא פתרון. למה? כי אף פי שאדם נותן צדקה, אבל אם אדם לא עושה תשובה, זה לא שייך שהקדוש ברוך הוא יגיד לאדם צדקה תציל ממוות, ומנגד הוא הולך עושה לך את כל העבירות שבתורה. אין דבר כזה. לכן מה כתוב? לא יובה השם סלוח לו. למה הקדוש ברוך הוא לא סולח לו? כי צדקה לבד אין את הכוח להשפיע, אין את הכוח להגן. על האדם שעושה בשרירות ליבו, יש לי לב טוב, אני מרחם, רחמן, זה לא יעזור לך. אם אתה לא תעשה תשובה, לא יעזור שום דבר. זה בעצם מה שהקדוש ברוך הוא בא ואומר לעם ישראל, צריכים לקיים את כל מצוות התורה ככתבם וכלשונם. חלים אדם נכשל או אדם אומר, אני אעשה מה שאני רוצה, מה שאני מבין, אדרבה זה רק מעורר חלילה, כתרוג על אותו אדם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.